את ההתלבטות הזו שחוזרת על עצמה כל חופש, עם לשבת בסטלבט ליד הבריכה, או אולי לחפש קצת פעילות? אז אני באופן אישי אוהבת איתו משני הדברים. רגע לפני שאני מכבה מנועים, אני מעדיפה לחפש קצת אקשן. ואם מדברים על אקשן, אז אקשן מבחינתי זה דיונות, חול, רוח על הפנים. ניחשתם נכון, ג'יפים. פונה לטיול? בטח. יאללה. זה גם ספארי על הדרך. בוודאי, מה, יש פה חיים. יאללה. באילת 90 מעלות בממוצע, אנחנו נשתה תה. למה לא? בטח. זה קטע כזה, של מדריכים במדבר. אז למה טיול ג'יפים באילת? רק באילת. כי באילת, קודם כל, אפשר למצוא את הסלעים המדהימים האלה. הערים האלה, רק באילת. אין לנו ערים מהסוג הזה, הגרניטים. ובאילת, כי יש לנו גם מדבר וגם ים. ואת גומרת את הטיול ג'יפים ונכנסת ישר לים. איזה סוגי טיולי ג'יפים יש פה? יש לנו שני סוגים, אנחנו קוראים להם הטיול הקצר והטיול הארוך יותר. הטיול הקצר הוא טיול שיוצא לשעתיים וחצי, והוא נכנס להרי אילת ומטפס גבוה, ואנחנו אוהבים לעשות אותו בקיץ. יש לנו גם טיולים ארוכים יותר, שמגיעים לחייבר, ליוטבתה, לתמנע, לקניון האדום עם הליכה רגלית. יש לנו טיולים עם נהיגה עצמית. יש טיולים בלי אבק? לא, אבל יש נהגים טובים שבורחים מהאבק. מה לגבי טיול בפטרה? המקובל לטייל פטרה זה יום אחד. יוצאים מוקדם בבוקר, והולכים לראות באמת את העיר המפורסמת פטרה, רוז סיטי, שהנבטים קבעו אותה כבירתם, הנבטים סחרו בתבלינים, בבשמים, הביאו את הכל מתימן, מהמזרח. הנבטים עדיין שם סוחרים? והנבטים כבר לא שם, עכשיו יושבים שם הירדנים, האשמים, שמטפחים את המקום הזה. פטרה באמת נחשבה לאחד המקומות הנסתרים, היפים של האזור. אתה הזכרת מקודם אפשרות לנהיגה עצמית? כן. גם סחבקית יכולה לנהוג? יש רישיון נהיגה? יש רישיון נהיגה. אז אין שום בעיה. מוכנים? אחרי כל האבק הזה על הקרקע, אני חייבת משהו מרגיע. משהו שיקח אותי למקומות אחרים. שלבים. חובבי צלילה נוסעים לפעמים חצי עולם כדי למצוא את אתר הצלילה המושלם. הם שוכחים שכאן באילת יש להם ים עשיר באוצרות טבע, עם טמפרטורת מים נוחה בכל השנה, אבל אני לא שכחתי. לכן אני הולכת לצלול עכשיו באחד המקומות הכי יפים בעולם. מה העניינים, טל? בסדר גמור, שלומך? בסדר גמור. טל, למה כל כך הרבה אנשים באים לצלול באילת? האמת שבאילת יש תנאים מדהימים לצלילה. דבר ראשון, יש לך נוף תת-מימי מאוד מגוון, גם הרבה מאוד סוגים של אלמוגים, וגם הרבה מאוד סוגים של דגים. הרעות כאן מדהימה. לא נתקלתי כמעט במצב שלא הייתה רעות לפחות של 20 מטר, שזה נדיר מאוד בהרבה מקומות בעולם. כמעט אין זרם במים, מאוד נוח לצלול כאן, ויש גם אתרים מגוונים, כאילו מעבר לטבע תת-מימי, יש לך גם ספינות תרופות, שזה מאוד מאוד מעניין ומיוחד. יש כאן ספינה אחת מאוד גדולה של חיל הים שהוטבעה. כן. וזהו, הגישה מאוד נוחה, הגישה היא פה מהחוף, לא צריך להתעסק עם לצאת עם סירה ודברים כאלה. בעצם הכל כאן. איזה דגים אפשר לראות? יש הרבה, יש החל מדגים מאוד קטנים, יש לך הרבה דגי טוקי כאן שהם מאוד צבעוניים, יש צלופחים, אנחנו רוצים לראות צלופחים, כן, רוצים מאוד לראות צלופחים.
כמה שזה יותר נדיר, יותר מעניין, זה יותר מיוחד לראות בצלילה. ויש סיכוי מאוד גבוה שנראה כאן איזה צלופח או שניים, תקווה אולי איזה תמנון. מעולה. איזה סוגי צלילה אפשר לעשות? האמת שעולם הצלילה הוא עולם די מגוון. יש לנו צלילות עבודה, יש צלילות מחקר, צלילות דייג, ומה שאנחנו עושים פה באילת, ומה שרוב האנשים בעולם עושים זה צלילות תחביב, צלילות להנאה. להיכנס למים, ללכת לראות את מה שיש לראות. הגעתי לחופש באילת, אני יכולה פשוט לקחת את הרגליים וללכת לצלול, או שאני צריכה קורסים של שבועיים ואני צריכה ממש להיכנס לזה? יש שתי אופציות קיימות, כאילו אפשר להגיע למועדון צלילה וללכת לצלול, ומה שאנחנו נעשה היום בעצם זה תוכנית שנקראת גלי את הצלילה, שזה היום הראשון של הקורס בעצם. אפשר להתייחס לזה בשתי דרכים. אפשר לעשות את זה ממש מסודר, יום הראשון של הקורס, עם שיעור ובריכה וים, ואפשר לבוא ולעשות את זה ממש הכי בכיף, להיכנס, לשחק קצת בבריכה, להתרגל למים ולהיכנס לים. בגלי את הצלילה יש לי יחסית אוטונומיה, זאת אומרת, אני יכולה לשחות לבד קצת באופן עצמאי, נכון? בגלי את הצלילה אני בעצם מלמדת אותך איך להשתמש בציוד, כדי שתוכלי לצלול באופן עצמאי, כמובן שאני צוללת קרוב אלייך. את מקבלת תעודה שתקפה בכל העולם, שאומרת שלמשך שנה את יכולה להמשיך את הקורס בעצם מהיום השני. מגניב. טוב, אז יאללה, בוא ניכנס למים. אוקיי, יש רק כמה דברים קטנים שצריך לעבור עליהם לפני. אוקיי, כמו מה? אני קצת אלמד אותך איך להשתמש בציוד, נעשה שיעור קצר, ונעשה קצת תרגילים בבריכה, ואז ניכנס לים. יאללה, בואי נלך. אדיר, אתם חייבים לעשות את זה בעצמכם. מדבר אילת וים סוף הם מקומות שבהם אפשר להשביע את הרעב להרפתקנות, לטבע, לתחושת חופש מוחלטת. כאן אפשר באמת להתנתק מהשגרה היומיומית, להירגע ולמלא מצברים. אז אם אתם בקטע של טיול ג'יפים בפסגות משוננות, חיות נדירות, צלילה בשונית מהיפות בעולם, חופשת אקסטרים באילת היא החופשה בשבילכם.